תוניס מורכבת מגושים. יהדות תוניסיה מחולקת לשכבות בהתאם למקום, כאשר האוכלוסייה היהודית הראשונה שהגיעה לשם באה מארץ ישראל אחרי חורבן בית ראשון. היא הייתה מורכבת מכהנים, והם הגיעו למקום שנקרא ג'רבה, זה אי שנוטים לקרוא לזה ירושלים של תוניסיה. לאחר ההגעה הראשונה הגיעה ההגעה השנייה ושלישית, לאחר מכן הגיעו יהודים מספרד, פורטוגל, במשך הזמן התווספו גם שכבה גדולה של יהודים מצרפת ושכבה אחת מאיטליה של 4,000 ואפילו 1,000 בריטים הגיעו לשם. היום הם נחשבים כתוניסאים. המונח תוניסאי בשבילי הוא קצת מלאכותי, משום שאני עוד טוען. אני נולדתי במקרה בתוניס, אבל אני יהודי וישראלי, וזה הזהות שלי. אין לי שום זהות אחרת. יהודי תוניסיה היא שונה מאשר כל יהדות צפון אפריקה. א', בהרכב שלה, ב', בכך שאנשים שבאו מישראל והם פיתחו את... אגב, היהודים של ג'רבה מוזכרים בתלמוד. הם במומחים, תנאים וכו', והם בהתנהגות שלהם. המוטו שלהם זה תהיה ענב. אל תגבולות בשטח, תחיה, זה הכל. אחד הדברים הבולטים ביהדות תוניסיה זה ההשכלה. מרבית היהודים התוניסאים, מרבית היהודים הם למדו או בחדר או בגנון או בבית ספר יהודי, בתי ספר יהודים היו הרבה. אני למדתי באליאנס עד גיל 12 וחצי, הגיל שבו עלינו לארץ. בארץ למדתי בתחכימון בנתניה, אחר כך הייתי בבר אילן נתניה, המחזור הראשון. לאחר מכן הגעתי לצבא בדרך עקומה, דרך העתודה האקדמית. הייתי חייל עתודה אקדמית. בשנת 56 פירקו את המחזור שלנו, וכל אחד הלך בדרכו. אני, בשל הקשיים הכלכליים, המשפחה, להורים שלי יש זן. יש בן אחד ו5 בנות. כולן למדו, כולן בוגרות אוניברסיטאות, תואר ראשון, תואר שני ודוקטורט. ואנחנו לא היחידים. אני חוזר, אנחנו לא היחידים, והקבלה שלנו בארץ הייתה קשה מאוד, קשה מאוד. ואני התחלתי ללמוד, הפסקתי, עבדתי, אספתי כספים, ואז הלכתי ללמוד עוד פעם, אבל פעם לא בטכניון, אלא בירושלים. שם גמרתי כלכלה וסטטיסטיקה תואר ראשון, מנהל עסקים תואר שני, עבדתי באוצר, עבדתי בבנק לאומי, עבדתי בתעשייה האווירית, בפרויקט המפורסם, לאחר מכן שנקרא יריחו. אחר כך רציתי לעשות במה שהתמחיתי ונכנסתי לגרייד סקול, יש כמה אנשים שמכירים טוב, וניהלתי משרדים
משרדים בצרפת, בסקנדינביה, כל הארצות הסקנדינביות. עכשיו, ההיסטוריה של הקהילה היהודית בתוניסיה מחולקת בצורה די גסה. עם הכיבוש המוסלמי שהתנכל בצורה קשה מאוד ליהודים, אחר כך היו הספרדים, הוונדלים, האיטלקים, הצרפתים. הצרפתים הגיעו לתוניסיה ב-1800 ככובש, כי לפני כן היו שליחים של המדינות האירופאיות שדאגו לטילים שלהם. ב-1881 תוניסיה הפכה לפרוטקטורט של צרפת. דהיינו, פרט לאזרחות מלאה של צרפתים, הם היו שווים לכל האזרחים האחרים. ואז חלה נהירה, ממש נהירה לחינוך הצרפתי, ורוב הנוער בגיל שלי לא יודע ערבית. הוא שיחק, הוא למד, הכל בצרפתית. אני למקרה גרתי במרכז העיר תוניסיה, מי שהיה או מי שראה תמונות של בית הכנסת הגדול, מפואר, שהיום תדברי. לא יודע מה קורה איתו. אגב, אני לא חזרתי אף פעם לתוניס, למרות שהוזמנתי הרבה פעמים מהאוניברסיטאות בתוניס לדבר על החקלאות הישראלית. הגרץ לא הייתה שם דבר בצרפת, כמו בכל העולם. מכאן החלק השני זה יהיה עלייה של השלטון של וישי, שהוא הגדיל את העונשים, הגביל את אותם היהודים מללמוד לימודים גבוהים, וכדי לצמצם ולסתדו מתוך 450 רופאים, בימי הגרמנים היו 250 יהודים. מתוך 300 עורכי דין, 280 עורכי דין יהודים. מתוך מנהלי בתי משפט, כולם היו יהודים. כשהגרמנים הגיעו לתוניס, היה להם היסטוריה נגד היהודים. מפני שבשנות ה-33-4 יהודי תוניס החרימו את הסחורה הגרמנית. עד כדי כך שהשגריר הגרמני כתב לראש ממשלת גרמניה, צריך לעשות משהו, והפסיקו לקלוט אותנו. כשהגרמנים הגיעו לתוניסיה, בעצם, כן, הם היו שותפים עם פטן. פטן היה ראש ממשלת צרפת, שהוא בגד בצרפתים, הוא מכר את צרפת לגרמנים. הגרמנים שהגיעו לתוניסיה לא התכוונו דווקא, זו הייתה פעולה נגד הנחיתה של הכוחות האמריקאים והצרפתים והאמריקאים במרוקו, אלג'יריה, והם התקדמו לעבר תוניסיה בשביל להתחבר עם הכוחות הבריטים שלחמו נגד רומל במדבר הסהרה. מיד עם הגיעת יחידת האס-אס בפיקודו של קולונל צבא הגסטאפו, הוא הטיל גזרות קשות מאוד. א', יהודים לא למדו יותר, נשארו בבית. ב', הוא החרים את כל הרכוש
זהב, בג'רבו גנבו שם 50 טונות, 50 קילו זהב, הוא הטיל קנסות כבדים, היו מיסים. אנחנו היינו תמיד האחרונים בקבלת אוכל, מזון, לחם, בתלושים, שמן, בתלושים, וכולם זה היו שאריות אחרי הצרפתים, האירופאים, הערבים, ואנחנו היינו בדרגה האחרונה. למזלנו, הם החזיקו מעמד בתוניס 6 חודשים וחצי. עם כניסתם, באותו שבוע וחצי לאחר מכן, התדפקו על הדלת שלנו בלילה, כולנו בעלם, לא ידענו מה לעשות, ועמדנו בדלת, עמדו שם 2 אס-אס, לבושים שחורים, עם מגפיים שחורות, עם שמייסר ליד, לידם היה שוטר צרפתי, ולידו עמד ערבי שהלשין על האבא שלי שהוא יהודי. לקחו אותו ובמשך חצי שנה לא ידענו איפה הוא, אם הוא חי בכלל. אנחנו נשארנו, לא יצאנו הביתה, בחוץ, היינו סגורים בבתים, אבל עם זאת, התאי הצהוב, האמא שלי הדביקה לנו גם בגב וגם בפנים, שמא שתו החוצה. התנהגות הגרמנים בייחוד הגסטאפו הייתה נוקשה מאוד, הענישו כל מי שלא התגייס. מתוך אוכלוסייה של 90,000 יהודים, מתוכם אלה שגרו בתוניס זה היה בערך 60,000, רובם צרפתים, מפרקים וכו'. 5,000 נלקחו לעבודת פרך בנמל הצפוני ביזר, נמל צרפתי מלחמתי, ואבא כנראה עבד שם. הם היו עובדים 14 שעות ביום, אוכל, אף אחד לא דאג להם, ותוניס עזב במשך 167 ימים הפגזות של הצבא האמריקאי והאמריקאי. כל יום, לפי שעות כמעט. לימודים לא, חברים אין, אתה נשאר בבית עם האחיות, וזהו, זה כל מה שעשינו. לקראת סוף השישי, הם בזזו, הם הטילו מיסים, הם עשו כל מה שיכולו לעשות, רופאים בכלל. למרות שאנחנו גרנו בבית שבו בקומות העליונות היו 3 רופאים יהודים, לא יכלו לתת לנו שום תרופה, כי לא היו תרופות. התרופות ניתנו לגרמנים ולערבים משם. אחד הדברים הזכור לי זה הלימוד. אני גרתי במרכז העיר המודרנית, שזה קטע מצולם מפריז, הצרפתים עשו. המיקרופון, מוטי, המיקרופון. סליחה? המיקרופון. ושם לא היו בתי ספר, זה קטע אזור שפותח ביזמות יהודית בתכנות צרפתי. אז בית כנסת הזה הוא משהו מפואר גדול, שם גם היה בית ספר עברי, למדו עברית. אני למדתי באליאנס שהיה 8 תחנות רכבת במרחק מהבית, הייתי צריך לקום בבוקר לנסוע לשם, ב-12 לחזור הביתה, לאכול, לחזור עוד פעם לבית ספר, ב-4:30 לחזור הביתה, להחליף תיק עם תיק עברי, ומשם ללכת ללמוד עברית. ידענו עברית שוטפת, קיבלנו כל שבוע את דבר השבוע של הבית.
דוגמאות של רצח. משפחה אחת שכרה ערבי מדריך שהיה מבריח יהודים לכיוון אנגליה, שילמה לו סכום נכבד, אבל כשהגיעו לגבול הוא מסר אותם לגרמנים, הגרמנים הביאו אותם לתוניס, מתוניס הקליטו אותם במטוס שהיה פחדו לטוס בכלל לגרמניה, ושם ערפו אותם אחד מול האבא ואחר כך גם את האבא. יהודי טוניסיה שלחמו במלחמת העולם הראשונה התגייסו למחתרת הטוניסאית היהודית בתוניס. כן, שכחתי להכיר, כל תנועות הנוער שאנחנו מכירים בארץ היו קיימות. בית"ר, אני הייתי בית"רי יותר, סליחה. בני עקיבא, השומר הצעיר, הצופים, כל התנועות הנוער היהודיות פעלו בתוניס. עמדו עברית שמה והתכוננו לעלות לישראל. באמצע חל איזה כישלון קטן, אבל זה בעיה אחרת. יהודי צעיר, עורך דין, נסע דרך מרוקו, אלג'יריה, מרוקו, ספרד, פורטוגל, אנגליה, גויס לצבא, שהצבא הצרפתי התנגד שיגייסו אותו, בכלל הם היו נגד שירות של יהודים בצבא. הוא עבר קורס טיס והפך להיות לפי דבריו של דה גול בספרו הביוגרפי. הוא כותב, באתי לאנגליה וחשבתי שאני אפגוש את המנזרים, באתי ומצאתי בתי כנסת. הוא רצה להגיד שרוב המתנדבים בצבא הצרפתי החופשי היו יהודים מצרפת ובארצות אחרות. הוא שם הצטיין, דה גול כותב עליו לס דזס בפתיחה, מספר אחד של מספרי אחד. הוא באמת הצליח בגדולה להשמיד הרבה מטוסים, הרבה אוניות, והוא נפל בשמי נורווגיה תוך כדי הפצצה. יהודים נהרגו, נרצחו בדם קר, גם בדרכם למחנות הריכוז. לא כולם נרצחו, אבל יהודים שנתפסו הולכים לבד, ירו בהם. מה עוד עשו הגרמנים בתוניסיה? החרימו את הנכסים. אצלנו, אני בגיל 6.5 והאימא, כי אבא לא היה, היינו לוקחים חלקים, חלק ממכונת כביסה זינגר בבית הכנסת, נשלחו לגרמניה. רדיו היה אסור להחזיק, כי שמענו את כל צרפת החופשית, או כל אנגליה וכו'. בסך הכל, כל מה שקרה באירופה, אפילו הגופים שניהלו את היהודים, הועתקו בתוניס. הם תפסו את הוועד המנהיג את יהודי טוניסיה כל דבר שרצו לקבל ולא ניתן, איימו בהוצאתה להורג. רצו 5,000 יהודים צעירים מגילת גיל, היו חייבים להנגיש להם, אם לא, היו מוציאים אותם להורג. רצו כל מיני דברים להגדיל את מנת המזון שהם קיבלו, ידעו שיהודים יש להם מזון. אז הם התפצו על ידי הוועד
כשהגענו לארץ, אבא שלי רצה להירשם כניצול שואה. התשובה הייתה לא. אתם לא הייתם ניצולי שואה. והדבר הזה בהדרכתו של גולדמן, מי שזוכר אותו, הוא אמר יהודית צפון אפריקה, בכלל יהודית ארצות ערב הם לא חלק שלנו. אני פה אכניס סיפור קטן שקראתי בגיל 16, קראתי בעיתון הארץ מאמר פוגע עד נשמתי, והחלטתי לכתוב את דוד בן-גוריון. אז הוא היה בדרך היציאה החוצה, כתבתי לו מכתב וביקשתי ממנו למה הוא לא מנסה להסביר שהיהודים האלה הם יהודים, הם לא אויב והם רק יחזקו אותנו. אחרי 3 ימים אני מקבל דוח מבן-גוריון, הוא מתנצל בהתחלה, הוא מודיע שהוא קיבל את המכתב, הוא מתנצל שבאיחור במתן התשובה, לאחר מכן הוא מתייחס למה שביקשתי בו, כותב לי, אלה שצריכים להיות משוכנעים, אלה שלא שייכים לנו, לשמאל, לא ישמעו לי. ואז הוא נתן לי עצה, 2 דברים, 1, תתעלם מלהם, 2, תבוז להם. כך, בן-גוריון כתב. המכתב הזה קיים עד היום, אבל בימים האחרונים, בשנים האחרונות, כתבתי כמה מכתבים לביבי, זה לא פוליטיקה, זה אנושיות, חברתיות. כתבתי לו בעיות שהוא לא ער להן. לא ראיתי תשובה, אף אחד לא התייחס, שום דבר. ב-1942, 6 חודשים לאחר תפיסת טוניסיה על ידי הגרמנים, הגיעו אמריקאים. אגב, אבא שלי הצליח לברוח בעזרת האמא שלי, ששילמה כופר לנהג צרפתי שהוביל כלים, אנשים לביזר, והוא הגיע אלינו הביתה שבוע לפני גמר המלחמה בטוניס. לא הכרנו אותו, הוא היה רזה כמו מקל, שלט מהלך על 2, אור שחור, והוא לא דיבר, היה שקן. יתרה מזו, הוא לא סיפר לנו מה קרה, הוא שתק. לא קרה כלום, עבדנו וזה הכול. עכשיו אני נזכר כלומר עכשיו, תמיד מאז היה לו אדם אירופאי שלא דיבר כחוט העם צרפתית, הוא דיבר רק אנגלית. לא הבנתי הקשר בינו לבין האבא שלי. במחשבה שנייה, הוא היה מרגל אנגלית. ב-1936 הוריי קיבלו ויזה לעלות לארץ. אני בא ממשפחה ציונית בדם, ועם קבלת הוויזה הוא התבקש על ידי שליחי הסוכנות לוותר על הוויזה למען יהודי אירופה. וכך הוא עשה. לעומת זה, מיד עם קום המדינה התקבלנו, עזבנו את הלימודים, הוא מכר את הבית, מכר את החנות, ועלינו לארץ. נחתנו בחיפה בבוקר, ב-10 בלילה לקחו אותנו לפרדס חנה. אבל לא היינו כולנו ביחד, כל אחד עלה על משאית אחרת. חיפשנו את אחד השני, עד שמצאנו, הובילו אותנו לאוהלים דולפים, אני מצטער להגיד את זה,
כבר למחרת אני ניגשתי ללמוד, היה בתי ספר, ומצאתי את עצמי להיות מתווך בין המורה מפולניה, שלא ידע עברית כל כך טוב, והתלמידים שכמעט כולם לא ידעו את השפה. לדאבוני אני יכול לקבוע היום שמדינת ישראל הפסידה כוח אדם מעולה, מעולה. וצרפת לנפל. אם יש שאלות לגבי התקופה הגרמנית, התקופה לפני הגרמנית או התקופה העתיקה, היהדות טוניסית. זה לא יהדות טוניסיה, זה יהדות יהודים שבאו מישראל לטוניס. בבקשה. כשפנית סליחה, כאן. אני חושבת לגבי השאלה של ההכרה בכם כיוצאי שורדי שואה. אתם פניתם גם ליד ושם? היום אתם מוכרים ביד ושם? אני, כן, אחרי הצבא כשרציתי, ראיתי שמבקשים עולים, לא עולים, אלא יהודים שעברו את השואה ואינם רשומים, להירשם. הגשתי מועמדות. התשובה הייתה, לא, אתה יכול לעבור בבית המשפט, אבל אתם לא שייכים לשואה. עד היום זה ככה? קטגורית, כן. ואז פניתי לבית המשפט, והמשפט ארך 8 שנים, מ-2002 עד 2008, ולמזלנו הגדול מונה, כי כל הזמן דחו אותנו בסיבות שונות, אנשי האוצר לא הגיעו, אנשי רשות השואה לא הגיעו, נהיו 3 נשים. והם החליטו, בישיבה השנייה שלהם, החליטו חד משמעית, יהודי טוניסיה הם ניצולי שואה. אז היום אתם כן ניצולי שואה. אני כן, אבל יש כאלה שלא. מפני שאמרו להם, מי שלא עלה לארץ ב-1953, מי שזוכר היטב, הייתה שנת איך קראו לזה? היו בוחרים מי לעלות לארץ. והרבה שהתכוננו לעלות נשארו לחו"ל את התאריך 1953. כל מה שאני אומר, אני רוצה שתבינו, לא בביקורת. אני לא מבקר, אני שמח בגורלי. התחתנתי עם חסידה שלמדה עם אחותי למעשה כל הלימודים. למדתי, יש לי 4 ילדים, יש לנו 4 ילדים, מתוכם אחד שירת 6 שנים בשייטת, הוא היום רופא משפחה. 2 תאומים, היום מנהלי כללים של חברות פרטיות, והגדול שהוא עובד מתכנן ערים בתל אביב. אין לי מה לדאוג, אין לי מה להתלונן. היה קשה, עברנו את זה. היה קשה, אנחנו גם זה נעבור. אני רק אופטימי ממה שקורה בארץ. מצטער. רציתי לשאול אם היה מחנה עבודה אחד לכל יהודי טוניסיה? את יכולה קצת לענות, אני איש מרגמות, הייתי מדריך ראשי שלי למרגמות, היא שואלת אם היה מחנה אחד היו 30, כמה? 40 32 מחנות הקימו בטוניסיה כדי לעבודות כפייה. שמה עשו שם? מה זה עבודות כפייה האלה? סליחה? מה עשו שם? מה זה עבודות כפייה שהעסיקו את היהודים בהם? מה זה, היא שואלת מה עשו בעבודה במחנות כפייה האלה? בביזרת למשל שהיה מותקף יומם ולילה, הם חפרו חפירות מסביב כדי לקבל את האמריקאים ואת האנגלים.
גם מחוץ לנמל. הם ניקו, כל עבודה תוכל בבקשה לפרט יותר על החוויות האישיות שלך או של בני המשפחה שאתה זוכר? כי לגביך פחות שמעתי חוויות אישיות שלך בשואה. על החוויות האישיות שלך. בגיל שלי ולהיות אסיר בתוך הבית אין לך אפשרויות וחוויות. אתה לא משחק עם אף ילד, אתה לא מקשיב מה מדברים, הרדיו איננו בבית. היינו כאילו בעיר שונה, זרים ופוחדים. כל דפיקה בדלת היינו מיד בורחים לחדר הילדים. אבל חוויות ממש, אני הייתי חולה מדי חילופי משמרות במזג אוויר, בגרון ובאוזניים. לא היו תרופות, הרופאים היו דוקרים לי באוזן כדי לפוצץ את הפצע, אבל יותר מזה לא היה. וחוויות בגיל שלנו, בגיל 6, כשאתה אסיר בבית בביתך, לא חוויות. מכות. מה חייתם? סליחה? ממה התפרנסתם? למזלי, לאבא שלי הייתה חנות מכולת מצליחה, וזה לא סתם סיפור שמצליחה. באמת הצליחה העובדה שכשעלינו לארץ הוא קנה מיד בית. אז, ב-1949-50. הוא יצר סטוקים של קמח, שמן וסוכר. ומזה חיינו, פלוס המנות שקיבלנו מהמדינה. היום כשקוראים הרבה אירועים במדינה, אז ממש מרגישים שאנחנו חיים את ההיסטוריה, שזה משהו שבעתיד ילמדו עליו. אתה זוכר משהו כזה שדיברו בבית או שהרגשתם שזה הולכת להיות ההיסטוריה? דיברו באופן כללי על המצב, אבל לגופו של עניין, אבא שלי לא דיבר על השישה חודשים שהוא היה אסיר. הוא לא דיבר. הוא נמנע. אני שאלתי מדי פעם, רק בסוף, לקראת הליכתו, שאלתי אותו, אבא, אולי תספר לי מה קרה. אז הוא סיפר לי. מרדכי, כמה אנשים נרצחו מכלל יהודות תוניסיה? סיפרת על משפחה אחת. זה בעיה, יש פה כמה בעיות. אחת מדברים על 700 נרצחים, לא הרוגים, הרוגים בהפצצות זה מחוץ. נרצחים, ובלי לקחת בחשבון את יהודי תוניסיה שלמדו בצרפת, כי מדעי הרפואה, עורכי דין למדו בצרפת, מהנדסים למדו בצרפת, אז הם לא נכנסו לחשבון. וחלק מאלה שנרצחו כלא יהודים, הם היו יהודים שקיבלו אזרחות צרפתית או איטלקית, בסביבות 1,000 יהודים. לא לשכוח, סך הכל, אני ניסיתי להגיע לחשבון איזה אחוז. בצבא דגול, 2% מהגברים היהודים תושבי תוניס היו בצבא הצרפתי החופשי. המתים, אפשר לחשוב שזה הרבה, סך הכל זה לא הרבה. מתוך אוכלוסייה של 90,000, לפי החשבון שלי 50% גברים ו50% נשים, משפחות בנות מינימום 4-5 נפשות, אתה תקבל אחוז גבוה. 1,000, כשאומרים לא עליתם על המוקד, אתם לא נהרגתם בכולכם, זה ניתוח לא נכון.
השואה אינה נמדדת בכמות ההרוגים היהודים. השואה לטעמי נמדדה רק לפי השייכות הערכית של היהודים. זה הכל. אתה לא דיברת על ואנזה, בוויכוח שלי עם הממשלה וגם עם ההיסטוריונים, הבאתי להם הוכחות ברורות, כתובות, על ידי הגרמנים או האמריקאים או אחד. מיין קאמפף מדבר על יהודים באופן כללי. הוא לא מדבר על יהודי אירופה, זה אחד. שניים, בוועידה שהתקיימה בוונזה, מופיעים כאילו 400 אלף יהודים צפון אפריקה, כולל לוב, כאילו הם שייכים לצרפת. אבל הם לא היו שייכים בחשבון. כתבתי מכתב למוזיאון בוונזה ושאלתי אותם, לאור הוויכוח הקיים פה אצלנו בארץ, מה דעתם? אמרו לי, תרשום, שלחו לי בפקס. אייכמן בעצמו תיקן את הפרוטוקול והכניס את יהודי צפון אפריקה באלה שהולכים למוות. רק לאחרונה קראתי שבמשפט הנאצים באירופה הכללית מצאו בפרוטוקול מכתב כתוב על ידי אישיות גרמנית רמת דרג, שהוא שלח תוכנית לברלין שבו הוא מפרט כל הצעדים שצריך לנקוט בהם כדי ללמוד עם היהודים. בעת הנסיגה הגרמנים שאלו את המפקדים, מה עושים היהודים? כדור לכל אחד. כלומר, גם אם מראש לא היה תכנון, גם לא התחשבו באוכלוסייה היהודית. אבל ברגע שהגיעו לתוניס, הם התחילו לשייך אותנו לאותו גזע נמוך ולרצוח את כולם. למזלנו אנחנו עדיין אחרים. כן, אני אשמח. אמרת שאבא שלך אגב קמח ושמן, זאת אומרת שהקהילה היהודית ידעה מראש שזה הולך לקרות? לא הייתה איזה... היינו ערים לעובדה שהגרמנים תוקפים את היהודים, והסברתי שהחרימו את היבוא מגרמניה, וכנראה, כי הוא לא סיפר למה הוא עשה את זה, כנראה שהמרגל אמר לו שהולכת לקרות כך וקרה. בכל אופן, הבית היה מלא קמח, סוכר ושמן. וזהו אכלנו, ככה. איך היה היחס ליהודים לפני שנכנסו הגרמנים? איך התייחסו אליכם בתוניס? יהדות תוניס עברה מנוגש לרוצח. הערבים עשו פוגרומים שמזכירים. יצא לאור לא מזמן ספר בצרפת בשם על ידי היסטוריון, שהוא מוכיח שכל יהודי ארצות ערב סבלו פוגרומים, סבלו נגישות, אונס, רצח, ולפי הדירוג שלו היהודים הכי מושמצים, הכי שסבלו, זה היה יהדות עיראק, יהדות תימן ויהדות לוב. לאחר ארבעת אלה, יהדות מרוקו סבלה לא פחות מהם. מה עם יהדות אלג'יר?
יהדות אלג'יר הייתה צרפתית. הם היו כולם בעלי אזרחות צרפתית. והם התגויסו לצבא הצרפתי. מה שלא כן, יהודי טוניסיה שלא התקבלו לעבוד יחידה לוחמת, ויהדות מרוקו. רק אלה שהאבא שלהם לחם במלחמת העולם הראשונה, והיו הרבה כאלה, הרבה בעלי דרך שלחמו בצבא הצרפתי. זה היה המצב. בכל אופן, כל הסיפורים האלה של מצב היה לא קשה, זה הכל המצאות. מסתבר שההתנגדות של האסלאם, אני נורא קשה לי לבטא את זה, של האסלאם ליהדות הוא אינסופי עד שאחד מאיתנו ייגמר. אני לא בא למלחמה. עוד שאלות? טוב, תודה רבה. תודה רבה. נגמר? איך אני קודם כל, סוגרת? שיזמה את